שלום, קוראים לי דניאלה יואל, אני גרה בירושלים. בערך לפני 18 שנים, אישה פלסטינית שעברה טיפולי פוריות במשך 9 שנים, סוף סוף הצליחה להיכנס להיריון, והיו לה 2 בנים, ושני בנים היו בבטנה. הגיע היום, והיא חבלי לידה אחזו בה, היא הגיעה למחסום בפאתי ירושלים, יחד עם המשפחה שלה ועם בעלה, והחיילים לא נתנו לה לעבור, לא אפשרו לה להגיע לבית חולים. האישה קראה ללדת במחסום, ונולד תינוק, זכר, והוא מת מיד. והמשפחה התחננה לפני החיילים, יש לה עוד אחד בבטן, תנו לה להגיע לבית חולים. והחיילים לא נתנו לה להגיע לבית החולים. היא ילדה את השני, וגם השני מת מיד. אחרי שהתברר שהיא סובלת משטף דם נוראי, החיילים אפשרו להעביר את האישה לבית חולים. הסיפור הזה, קראתי אותו בעיתון, והוא היה בלתי ניתן בכלל להכלה, לא יכולתי לסבול את זה. מה גם שבדיוק באותו זמן, כלתי, אשתו של בני, ילדה גם היא 2 בנים תאומים, וילדה אותם בשעה טובה בבית החולים סורוקה בבאר שבע. ומאז הילדים האלה הם הנכדים שלי, שאני מאוד מאוד נהנית מהם, מאושרת איתם, והם פחות או יותר, והם בעצם, קשה לי לומר זאת, אבל בעצם מצבה חיה לילדים ההם שלא נולדו. ואני לא יכולה שלא לחשוב על האמא ועל הסבתא שנשארו עם טראומה שאי אפשר בכלל לחיות איתה, אי אפשר להבין אותה. כאישה דתית, שומרת מצוות, אני פשוט, כיהודייה, קשה לי בכלל להבין איך קורה דבר כזה במחנה שלנו. הייתי כל כך רוצה שהרבנים יגיבו, שהרבנים יצעקו, שרבנים יצאו לרחוב ויקראו את בגדיהם ויגידו, איכה נעשתה נבלה כזאת בישראל. אני רוצה רק להוסיף שזה לא היה המקרה הראשון ולא האחרון שאישה פלסטינית יולדת במחסום. מאז ידוע לי לפחות על 30 לידות ולפחות על 8 תינוקות שמתו במחסומים. ונשים פלסטיניות רבות, כדי לקדם את הרעה, מגיעות הרבה פעמים שבועיים לפני הלידה לבית החולים, ועושות ניתוח קיסרי, כדי חס וחלילה לא לעמוד ברגע איום ונורא כזה של להסתכן וללדת על האדמה במחסום. והסיפור כמו זה עושה לי ממש סכיזופרניה. אני לא יכולה לחיות עם זה. אנחנו חלק מהחינוך היהודי, זאת אומרת, הבסיס הוא החיים, קדושת החיים. בראש השנה אנחנו תמיד אומרים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים. והנה, בסיפור כזה, והרבה שדומים לו, יש כזאת זילות של החיים של האחרים. איך אפשר לחיות עם זה? זאת אומרת, כיהודייה, אני ממש, זה חוצה אותי לשניים. אני חיה בכמעט חיים כפולים. כי בעצם החינוך היהודי הוא שהביא אותי לעניין של להתחשב באחר, לכבד את החיים של האחר. והנה אני רואה לנגד עיניי רמיסה כזאת, שהיא לא מועילה לשום דבר. אם זה היה עניין של ביטחון שלנו, אין לזה שום קשר. ולפעמים אני ברגעים כאלה חושבת, קשה להיות יהודי. קשה להיות יהודי כשרואים איך יהודים מזלזלים בחיים של אחרים. אנחנו שסבלנו כל כך הרבה, שזלזלו בחיים שלנו.